נראה היה שעד עכשיו לפחות הקיץ היה נסבל, אבל גל החום שמתחיל יהיה הפעם כבד. מלאים את הבקבוקים לפני שיוצאים, וטיולים קצרים, וחזרה למכונית, והביתה למזגן. כבר היום הוא מתחמם מאוד, וממחר זה יחמיר. בימים הקרובים, למעשה עמוק אל תוך השבוע הבא, יהיה פה חם מאוד. אנחנו ערוכים לעבוד במזג האוויר קיצוני, כדי שנוכל לתת מענה. הפקנו לקחים, הסקנו מסקנות, ועשינו את הכל כדי לא לחזור על טעויות העבר. אנחנו עושים את הכל כדי שתושבי מדינת ישראל יקבלו חשמל זמין, אמין ורציף. בחופים, במעיינות, בכל מה שרק מצנן במעט, נרשמה היום התנפלות. ברגע שהודיעו על מים חמים, הרגשנו עלייה בביקושים, הישראלים מאוד אוהבים פרטי מים. בסמוך לסטף בערי ירושלים השתוללה שריפה, אליה הוקפצו למעלה מ-30 צוותי כיבוי עקב החום הכבד והרוחות. בכיבוי אש נחתם היום צו האוסר להדליק אש במקומות פתוחים בימים הקרובים. אוי. אבל לא רק אנחנו, גם בעלי החיים. בימים החמים האלה, החותמנים אוכלים ארטיקים וגם הפינגווינים והטיגריסים רק רוצים להצטנן במים הקרירים. יש לבעל החיים את אפשרות הבחירה לבחור להישאר בבית הלילה הממוזג או לצאת החוצה לחצר. גם בחצרות יש להם בריכות, אפשר להיכנס לטבילה, יש טפטפות. אנחנו גם מכינים להם אוכל מיוחד, וזה ארטיקים, לאריות את ארטי סטייק, לדובים יש ארטי דג, לחותמנים ולקופים יש ארטי פרי. ברשות הטבע והגנים הודיעו על סגירה של שורה של מסלולי טיול, בהם מקטע של שביל ישראל ושביל הנחה שעולה למצדה, לפחות בשלב הזה עד יום ראשון. מסלולי הטיול בצפון ים המלח סגורים עקב החומס הכבד, מומלץ להתעדכן. אבל החום גורם גם לנזקים. מי שמושפע ישירות אלה החקלאים, וגם אנחנו בתוצרת ובמחירים של השבועות הקרובים. כתוצאה מחום מאוד מוקדם, צמח מבשיל. מוקדם מדי, ואז בסופו של דבר על ציר הזמן הולכת ותוחת את התוצרת החקלאית שהוא יכול לייצר בהמשך העונה, ואז כמובן הפגיעה היא פגיעה שמשורשרת בסופו של דבר גם לצרכן. אז הקיץ הגיע, והפעם כנראה בפול טורבו, עד אמצע השבוע הבא כדאי מאוד להיות זהירים בשמש, להימנע מפעילויות בחום ובחוץ, ולהשאיר גם קערות מים לחתולים ובכלל לבעלי החיים שמסתובבים בימים הלוהטים האלה.